אווירת הקיץ הרגועה במכללת סמינר הקיבוצים התעררה ביום חמישי האחרון. הקמפוס התל אביבי אירח כנס חירום שאורגן על ידי מורים לאזרחות בעקבות הצעת משרד החינוך לאחד בין לימודי אזרחות להיסטוריה. הכנס התארגן בעצם מתוך חשש שיש תחושה של הצרת הצעדים, גם של מורי האזרחות וגם של מקצוע האזרחות באופן כללי, והתפיסה של לקחת אותו לכיוון יותר לאומי, ציוני, היסטורי, ופחות לכיוון הליברלי והדמוקרטי. התחושה שפתאום כל מיני מושגים כמו דמוקרטיה וליברליזם הפכו למושגים מאיימים. הופכים את מקצוע האזרחות למקצוע ש... ממקצוע שאמור לעסוק בחינוך לאזרחות דמוקרטית, בלימודי דמוקרטיה, בחשיבה ביקורתית, בעיסוק בסוגיות פוליטיות ואקטואליות, משם לוקחים אותו לכיוון שיעור לטיפוח גאווה לאומית ולמורשת. קודם כל, יכול שזו מטרה מבורכת לכשעצמה, גם על זה יש ויכוח, אבל בכל מקרה יש זירות אחרות בבית הספר שזה תפקידן, זה המנדט שלהם, וזירת האזרחות גם ככה היא מצומצמת, גם ככה היא סוג של ילד חורג בתוך המערכת במשך הרבה מאוד שנים. ועדת המקצוע של משרד החינוך תפקידה להמליץ על התוכן שילומד בבתי הספר. פרופסור ידידיה שטרן היה יושב ראש ועדת המקצוע באזרחות עד לפני חודש. הוא הוחלף בגלל התנגדותו לשינויים בתוכנית הלימודים. נאמר לנו בוועדה שהכוונה היא למשל לבטל את 5 יחידות כאופציה. לא רוצה לבטל את 5 יחידות באזרחות. במדינת ישראל כפי שהיא, יהיה נהדר שיהיו הרבה תלמידים שיבחרו ללמוד אזרחות ב5 יחידות. מה, מתמטיקה יותר חשוב? טענה עיקרית שהועלתה בכנס הייתה שבהיעדר חוקה או חזון מוסכם על אופי המדינה, מקצוע האזרחות נהפך לזירת התגוששות בין שחקנים פוליטיים בעלי אג'נדות סקטוריאליות. הגיע הזמן להקים מועצה ציבורית לאומית לחינוך אזרחי, שתשב בבית הנשיא ותעשה את הדיון הרחב שבו אנחנו לא נתמקח ככה ונתמקח ככה, אלא באמת, כל הדעות, כולל החרדיות, יהיו בפנים, בואו ננסה למצוא את הקערה המשותפת. פעם נעשה את זה, תהיינה הסכמות על ליבת המקצוע, הוויכוח הזה כבר לא יקיים. תודה רבה. נציג משרד החינוך בכנס ניסה להרגיע את המורים והבטיח שיהיו מעט מאוד שינויים בתוכנית הלימודים בשנה הקרובה. לטענתו, השינויים הם חלק משיח ציבורי מתמשך ובלתי נמנע. אם זה נכון שיש מחלוקת, ואגב זה גם כמובן מחלוקת שהיא קיימת בכל העולם הדמוקרטיה המערבי סביב, כן, איפה הדומיננטיות יותר בתוך תוכניות לימודים באזרחות, האם זה יותר על בהדגש שהוא יותר לאומי ופרטיקולרי, האם זה יותר בהדגש של זכויות אדם ואינדיבידואליזם, או האם זה יותר בהדגש של אקטיביזם חברתי ושל סולידריות חברתית וכולי. אז אני חושב שכל תוכניות הלימודים באזרחות, פחות אלה שאני מכיר, בעולם הדמוקרטי, כל הזמן נעים על המתח הזה בין שלושת הקצוות הללו. וזה, אני חושב, בסדר גמור שיש מחלוקת גם איפה צריכה להיות הדומיננטיות, כל עוד כמובן אין אמירה שאוקיי, יש רק מוקד אחד מהשלושה האלה שהוא החשוב ביותר, ואת שני האחרים אנחנו מעלימים או מתעלמים מהם לגמרי. ואני חושב שזה גם נותן את המענה הנכון לצורך של התלמידים שלנו והתלמידות שלנו באמת לפענח את המציאות מסביבם, כי המציאות מסביבם מורכבת מכל שלושת המוקדים האלה, אי אפשר להגיד שאף אחד מהם לא קיים. הכנס לא הוליד צעדים אופרטיביים, אך ניכר שלפחות עבור המורים לאזרחות, הקו האדום נחצה. בדרך כלל מורים לא מעיזים כל כך להתארגן ולדבר בציבור, והיום הם עשו את זה מתוך ממש תחושה של חרדה. אנחנו בחזית הראשונה של מה שקורה בכיתות, אנחנו רואים את הדעות הקיצוניות של התלמידים שרק נהיות יותר ויותר קיצוניות, ושמי שרוצה לפגוע בהיקף ובטיבם של הערכים הדמוקרטיים שאנחנו עסוקים בהם, לא יצליח, כי אנחנו פה ונעמוד בפרץ. עכשיו, הפרק הזה,